אחת השיטות זה סטארט-אפים ישראלים שהביא לו פה טכנולוגיה שמאפשרת לנו לשלוט מרחוק בחולים. כאן יש לנו בעיקר אמצעים שמאפשרים לנו לתקשר עם המטופלים בחדרים שלהם. אם אנחנו רוצים ליזום איתם שיחה, אנחנו מחייגים אליהם. דרך מסך הטלוויזיה הם פשוט לוחצים על שלט מאוד מאוד פשוט ומתחברים אלינו לשיחה. השיחה יכולה להיות פרטנית כמו שאתם רואים כאן, או שיחה קבוצתית עם מספר האנשים, הנה תראה את האנשים שיושבים בחדר. פה יש לנו רופאה ממוגנת. מה עם אספקת מזון וכל זה? תכף אנחנו נסביר לך בפנים, אני רוצה שתראה דבר מאוד מעניין. זה רובוט. יש לנו אמצעי, יכולה לשלוט בו מרחוק, להזיז אותו ולמשל לראות את המטופל יותר מקרוב. יש לה מכשירים בתוך החדר, נראה לך מכשיר שמודד לו את הדופק. מכשיר שיכול להסתכל עליו, למדוד לו, להסתכל על כל המדדים שלו, כולל לבדוק לו לא, כי זה חשוב. וכל מה שרצינו להראות לך, שבאמצעות חדשנות וטכנולוגיה רפואית מתקדמת, ישראלית, אפשר לבודד בין הטיפול לבין החשיפה, וכל השאר נראה לך בפנים. איציק, תראה בפנים. כן, בוא נעשה את זה פה. כן. דני, שומע? בסדר, איך אתה מרגיש? שכולנו נשאר כך. כן. פה יהיה חלון, המטופלים יגיעו לפה, הנחשפים, הם יעמדו כאן, מכאן יהיה מתקן שנכנס עם שרבולים כמו שאתה מכיר ב... ויקחו להם את הבדיקות נעשות בסוואב באף. רובוט, תראי לו איך הוא יכול להתכוונן. הרובוט הזה בודק את הבן אדם. מה שיש לרובוט הזה זה מצלמה מצוינת.